אתה יודע, אריאל, יש זוגות כן, שיודעים לדבר כמעט על כל דבר. כן. כן. על הילדים, על העבודה, על הכסף, על ההורים, על החופשה הבאה, ברור, ואפילו על הדברים שמכניסים אותם. אפילו הלכו ולמדו את זה. אבל כשמגיעים למיניות, המילים נעלמות. אחד מנסה לפתוח שיחה והשנייה מיד שומעת ביקורת. אחד מנסה לעשות שינוי ובת הזוג שומעת היא נכשלה או שהוא נכשל. אחד משתף במה שחסר לו והשנייה מרגישה שעכשיו היא חייבת לספק כבר את הסחורה, למצוא פתרון. וכך דווקא במקום שבו אנחנו הכי מבקשים קרבה וקבלה נוצרת שתיקה של מבוכה, של התגוננות, של ריחוק. היום נשאל איך אפשר לדבר על מיניות מבלי להפוך את השיחה למבחן, לדרישה או לריב. איך מביעים רצון מבלי ללחוץ, איך אומרים גבול מבלי לדחות. איך יוצרים בין בני הזוג שפה שמאפשרת לא רק לפתור בעיות, אלא גם להמשיך ולהתחיל אולי, להיות סקרנים, לשחק ולהכיר זה את זה, זו את זו מחדש. איתנו היום ורד סבג וערן שטרן, חוקרים ביחד אינטימיות ומיניות ויחסים ותקשורת אינטימית ומפתחים את המשחק הקלפים להעצמת האינטימיות הזוגית into me you see. מנחים ומלווים זוגות ויחידים בדרך של יצירת תקשורת מינית ואינטימית, דרך עבודה פרטנית ודרך סדנאות שונות, לזוגות, לגברים, לחוד וביחד. שלום. ברוכים הבאים. אהלן. כיף גדול שאתם איתנו, גם לנו, שמחים תודה להיות פה. שהזמנתם. כן. ובואו נתחיל, איך התקשורת המינית שלכם? אריאל, זה ישר כאילו, זה אהלן אהלן. גם שלא ביקשת שנדגים ככה על ההתחלה. זה בשלב... אנחנו נדגים. איך התקשורת המינית שלנו? אני חושב שאחד הדברים שאני מאוד מעריך ומאוד בקשר שלנו זה את היכולת לדבר על הכל ועל דברים מאוד מאוד מורכבים. זה משהו שלאורך השנים מאוד למדנו ליצור אותו בינינו. אז כשאנחנו מגיעים לדבר על מיניות, אני לא מרגיש שזה שונה מכל נושא אחר שאנחנו נוגעים בו, זאת אומרת זה ביחס שלנו לנושא, כאילו יכול להיות מאוד מורכב מיניות, וגם בקשר קודם שהייתי בו זה היה נושא שהיה מאוד מורכב לדבר עליו, אבל היום אני מרגיש שאין הבדל בין לדבר על מיניות ועל, לא יודע, האם הרכב במוסך, כאילו, מה הסיפור שלו? משהו כואב או משהו כן, מורכב. כאילו, זה באותה רמה של פתיחות ואפשרות. אולי אני אגיד שאנחנו הכרנו בסדנה של מיניות. אז מלכתחילה השפה שלנו הייתה שפה שקשורה, שנוח לנו, הנושא שנוח לנו לעסוק בו. ואני אגיד שיחד עם זה, למרות שכאילו שנינו באנו לתוך הקשר בידיעה שאנחנו שמים את הדגש על הנושא הזה, מה דגש? שזה חשוב לנו שתהיה לנו מיניות טובה, שתהיה פתוחה ומדוברת וחוקרת. יחד עם זה עדיין, בתוך כמו כל קשר, לפעמים עולים עניינים, כאילו הזמן עובר, רוצים להתחדש, מישהו יותר עייף, פחות רוצה יותר כזה, יותר... וכל פעם מחדש זה דורש מאיתנו באמת רגע, אני מרגישה שזה עדיין דורש לקחת איזו נשימה של אומץ שם ולהגיד רגע, אתה יודע, אתמול מה שהיה לנו כזה שבוע שעבר, שאמרתי, אתה יודע, מה שהיה אתמול בערב, בוא נדבר על זה רגע, כאילו. אוקיי. אז בואו נראה מה אנחנו יכולים לתת לאנשים שצופים או מאזינים לנו. זה לא קל, בואו. כי אנחנו יודעים שזה לא קל, זו שיחה שהיא שיחה קשה. ולמה, מה יושב שם בקושי? הבושה של אחד מהשני? אני חושבת שמה שיושב שם זה אותם דברים שיושבים בקשר באופן כללי, אבל שם הם מתנקזים בצורה מאוד מאוד קשה או כואבת. אנחנו נכנסים למיטה עם בושה ועם אשמה, ועם רצון לרצות ולספק ולהיות טובים, ועם חוסר נוחות עם הגוף שלנו, או עודף נוחות עם הגוף שלנו, או כל כך הרבה דברים שאנחנו נכנסים עם איזושהי שק ענק של ציפיות. גברים נכנסים עם השק של הציפייה שהאישה, הם הביאו אותה לאורגזמה, והאישה מגיעה עם השק ציפיות של אני צריכה לספק את הצורך שלו, ואין לי מושג כמה הבור הזה עמוק, אני צריכה לתת לזה מענה.
ואנחנו נכנסים, כאילו, אנחנו לא נפגשים שם מרוב יש בינינו כל כך הרבה דברים שמונחים. ואז רגע, מתוך זה אנחנו צריכים פתאום לייצר מפגש שהוא נורא קרוב ונורא חשוף, ושהוא מאוד עוסק בשאלה, נעים לי או לא נעים לי, איך הייתי רוצה, מה שאתה עושה הוא לא בדיוק מה שנכון עבורי, שזה וואו, או ההפך, כן? יכול להיות גם שהאישה זה חתיכת מכה לאגו, וכאילו פתאום זה נוגע בפצעים נורא נורא עמוקים של דחייה ושל ריצוי ושל פחד, או כאילו כל כך הרבה פצעים עמוקים ננגעים שם. ואנחנו גם חשופים בעירום, וכל הדבר הזה ביחד הופך להיות פוטנציאל לפיצוץ גדול, או לאהבה גדולה. אז בוא ניקח את המקום הזה שאת אומרת שאנחנו חשופים בעירום, ואנחנו מסתכלים על זה כשני זירות שונות של שיח. זאת אומרת, יש בתוך העירום, בתוך החדר מיטות נקרא לזה לצורך העניין, בתוך המפגש ועל כוס קפה שאחר כך. אתם יודעים להגיד מה ההבדלים? איך אתם רואים את ההבדלים? זה אצלכם. כלומר, בהנחיה שלכם. האמת שאין תמיד הבדלים לא, אצלנו. אני חושב לחשוב על איזשהו הבדל. כן, אני חושבת שיש דברים שבתוך הסיטואציה לפעמים, אני יכולה להגיד על עצמי שאני לא קולטת שזה מה שקרה עכשיו. שאני לא לגמרי קולטת שוואלה, לא הקשבתי לגמרי לגוף שלי, או שהייתי עייפה ובכל זאת אמרתי שמתאים לי, או שעשיתי משהו שאולי בסיטואציה אחרת לא היה לי נוח. כאילו אני חושבת שזה הדבר שיכול לקרות בתוך המיניות, שלפעמים אני לא אערה לזה. ואז בדיעבד אני אגיד, זה מה שקרה פה עכשיו. אני חושבת שיש אחד החששות של הרבה זוגות, זה שבתוך הרגע הזה, שעד שכבר הגענו למיטה, עד שכבר אנחנו בתוך האינטימיות, זה כבר קורה, עכשיו כאילו אני אגיד משהו, זה יפרק את כל האירוע. הורס את האנרגיה, כן. כן, ואז באמת מפחדים לפעמים לעצור, מפחדים רגע להגיד, שנייה, בוא ניקח נשימה, שנייה, תסתכל לי בעיניים רגע, בוא נחזור לפה, בוא נהיה פה נוכחים. הרגע הזה הוא חומק, ואנחנו כאילו ממשיכים שם בתוך משהו שהוא פתאום אנחנו לא מחוברים לעצמנו, לא מחוברים לשני, ואז זה קצת מבאס. נוסיף אולי גם שהרבה פעמים, כאילו, מעל כל זה, רגע משהו כללי, מעל כל השיח הזה, אני חושב שאצל הרבה זוגות, בטח זוגות שהם לאורך זמן ביחד, אז נוצרים כל מיני דפוסים כאלה ואחרים לאורך זמן, כמו איך שהם נוגעים אחד בשני, והנקודות הקבועות, והמסלול הרגיל של מה קורה כשנכנסים למיטה ואיך זה נראה, וזה הופך להיות סוג של אוטומט, והרבה פעמים בתוך החיים אנחנו הופכים להיות תפעוליים כאלה, וגם הסקס הופך להיות, המיניות הופכת להיות תפעולית, ואין בבסיס של הכל, אין את האינטימיות הרגשית בכלל, עוד לפני האינטימיות המינית, האינטימיות הרגשית והחיבור אחד לשני, ונוסיף לזה שמסביב אנחנו גם לא רואים בדרך כלל אנחנו לא רואים שום דוגמה טובה לשיח בריא על מיניות, אוקיי, לא בבית ממה שראינו, בטח לא בפורנו שאנחנו לכאורה, זה המקום שלומדים ממנו, או עם חברים אחרים ממה שהם מספרים, ובהרבה מקומות, הרבה מקרים גם לא, אין איזושהי תחושה שיש בכלל לגיטימציה לדבר על המיניות, בגלל שזה כל כך עטוף בבושה והסתרה, וזה הופך להיות, אנחנו כאילו מנרמלים לעצמנו איזושהי מין, לא יודע איך לקרוא לזה, מין בינוניות, או איזה מין דעיכה כזאת של המיניות לאורך השנים בקשר, ובגלל שכולם מסביב גם מדברים שזה ככה אצלם, אז זה נשמע לנו הגיוני, שלא מדברים על מיניות, ולא עוצרים באמצע המיניות רגע, זה לא לגיטימי לעצור, זה לא לגיטימי בכלל אפילו לבחון עם עצמי, אם מתאים לי או לא מתאים לי, בגלל אותם הסכמים או ציפיות לא מדוברות שיש לנו בהרבה מאוד מערכות יחסים. אין ספק שבתוך המפגש המיני, קודם כל מי שנמצא שם זה הגוף. כמה אנחנו מקשיבים לגוף, או שהוא משתלט עלינו כי אנחנו רעבים או כואב לנו, אבל כמה אנחנו מכירים את המקום המתענג והנושם וכן מתאים ולא מתאים, אנחנו פוגשים אותו בעיקר במיניות. כן, מקלחת אנחנו עושים, כמה אנחנו נשארים במקלחת ונהנים, ואז עם הגוף שולט ועם הגוף שם, מה עכשיו אני אכניס את המילים, מה עכשיו אני אכניס את הקוגניציה, ולכן השיחה אחרי יותר מאפשרת את זה, ובאנו לתת כלים כאלה. כן, כן. איך אומרים לבן זוג, לבת זוג, דברים שהם לא... אתם יודעים, הרבה זוגות אנחנו נתקלים בקליניקה שמפחדים לפגוע בצד השני. אני מניח שאתם מכירים את הסיטואציה.
אותך, מה עכשיו את אומרת לי? לא מכיר אותך. אני אגיד לך שאת לא נוגעת בי כמו שאני צריך, כמו שאני רוצה, אז אני, כל האגו הגברי שלי יכול ליפול על הקרקע, ופתאום חשבתי שאני סופרמן מיני, ופתאום אני בקנתי. אז איך אתם מייעצים לזוגות להיות שם, מה לעשות שם? רגע, נתחיל רגע עם איזושהי אמירה כללית בכלל על האחריות ההדדית בתוך הקשר. אוקיי. ואחת בתפיסה שלנו, מה שאנחנו מאמינים ומאוד מאוד מנסים להחזיק בזה גם בינינו, זה שכל אחד אחראי על רגשותיו. אוקיי? וזה משהו שהוא הרבה פעמים יותר קל לומר אותו מאשר לממש אותו או לקיים אותו. אבל בואו רגע נבין מה קורה אם זה לא ככה. זאת אומרת, מה האלטרנטיבה? אם כל אחד מבני הזוג לוקח אחריות על הרגשות של השני, אז עכשיו ואני רוצה להגיד משהו שמפריע לי, או שאני רוצה לבקש, ואני נמנע כי אני חושש שוורד תיפגע, אז בעצם אני כרגע ויתרתי על לבטא משהו שחשוב לי, אוקיי? אני גם בהסתרה ממנה, אוקיי? זאת אומרת, אני לא 100% כנה איתה. היא כנראה לא תדע ספציפית למה אני לא אומר, אבל היא תרגיש את זה. וזה מיד יוצר ריחוק, אוקיי? זאת אומרת, המשמעות של אני לוקח אחריות על הרגשות של האחר, היא התוצר שלה זה ריחוק וויתור עצמי. והוויתור העצמי הרבה פעמים מתורגם באופן ישיר אחר כך לאיזשהו מקום של, איך אומרים ריזנטמנט? התנגדות, זה טינה. אוקיי, זה הופך לטינה ולכעס, ובמקרים אחרים גם לשנאה. בגלל שאני בעצם לא ביטאתי את הרצונות ואת הצרכים שלי. אז זה המסלול האוטומטי שאנחנו בדרך כלל רגילים להיות בו, של לא לומר מה שיושב לי על הלב, בגלל שאני מפחד שהשני ייפגע. לא מוצלח בעינינו. כן, אני אמשיך את מה שאתה אומר, אני אגיד שזה לא אומר שאני עכשיו באה וצריכה להטיח בבן זוג שלי, תשמע, כל החיים ב-20 שנה אתה לא עושה את העבודה כמו שצריך. חושב שאתה דגדגן פה, אבל הוא בכלל... כן, לא חייבים אגרופים, גם אם יש לנו אחריות כל אחד באמת על הרגשות שלו. אני חושבת שזאת שיחה שנכון לעשות אותה מאוד מאוד בעדינות. וזה יכול להיות בלהגיד, אתה יודע, שמעתי פתאום חברה סיפרה, שמעתי איזה פודקאסט מעניין וזה לקח אותי למחשבות, כאילו רגע בוא נדבר, בוא נשמע, מעניין אותי לשמוע מה אתה היית רוצה, כאילו גם אפשר להתחיל ולהתעניין, זה בדרך כלל יותר טוב מאשר להגיד אני הייתי רוצה, רגע מה אתה היית רוצה, ואולי גם הוא יביא כל מיני דברים, אז זה דבר אחד, ודבר שני זה, אני אוהבת לדבר על מה כן ולא על מה לא. כדרך חיים בכלל, כאילו רגע מה כן, הייתי כן רוצה, בוא נתחיל לחקור את, לא יודעת מה, בוא נתחיל לחקור אזורים שלא חקרנו עד היום בגוף, אזורים הרוגלים, בוא נתחיל לעשות איזשהו טקס קודם, בוא נתחיל לשים מוזיקה, אני אכניס עוד כל מיני רעיונות שמעניינים אותי, ואם במקרה כל האגו בצד השני יתעורר ויגיד מה שעשינו עד עכשיו הוא לא טוב, שזה יכול להיות כל שישמע שם. אז אני יכולה גם להגיד, זה אחלה מה שעשינו, אבל אנחנו כבר המון שנים ביחד, ובואו, יש לנו פה הזדמנות רגע להתחדש וללמוד משהו, ובאמת אני חושבת שמה שצריך להחזיק שם ברגעים כאלה, בשיחה כזאת, זה את הידיעה שבצד השני יושב מישהו, שהנושא הזה הוא כנראה מאוד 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 רגיש עבורו, כי הוא לכולנו רגיש, ושזה יכול לגעת לו באמת באיזה פצע של מי אני, ומה, איזה גבר אני, או איזה אישה אני, או רק לבוא עם הידיעה הזאת, ומראש להיות מאוד עדינים, ולבקש לשאת את זה ביחד, וגם זה משהו שהוא ממש חשוב לי להגיד, כמו כל דבר, זה לא אתה צריך להשתפר באיך שאתה נוגע בי, זה בוא אנחנו נראה איך אנחנו עושים את זה אחרת, כאילו איך אנחנו, לא אחרת, איך אנחנו משתפרים פשוט, לומדים, חוקרים, מוסיפים, מהמקום הזה לדעתי. מאוד אהבתי את המושג הזה, זה מאוד מושג שאני חושבת שהוא נכון, שאנחנו ביחד, זה לא שלך או שלי, אלא זה הישות השלישית שמתרחשת לנו שם. שמשהו קורה לה שם, בוא נסתכל, וגם להתחיל מהמקום שאני אוהבת, טטם, אתה, הכי כיף לי איתך שאתה, או אני, טטם, ואז להביא את המקום הנוסף, את המקום ההסתכלות החדשה, תמיד על בסיס של משהו טוב, כי יש טוב, אתם ביחד, ועוד דבר שאמרת ככה, ואני רוצה למשוך ממנו חוט,
זה שאנחנו באים בטוב, אנחנו באים בעיניים טובות, אנחנו רוצים להשתפר, אנחנו רוצים לגדול ולהתפתח, ואפשר להגיד את המשפטים האלה. הם לא, הם ממש תשתית בשביל לחולל תקשורת. אתם ממליצים לפתוח את הלב גם בנושאים של פנטזיות? אנחנו בדיוק חזרנו מריטריט עכשיו, ואחד הסשנים שאנחנו עושים שם זה סביב פנטזיות. ויש איזושהי תפיסה כאילו פנטזיות, אני חושב שזה הוא משהו מאוד אישי ומאוד אינטימי. זאת אומרת, לחלוק פנטזיה, יש בזה הרבה מאוד אינטימיות, כן? בשיתוף כזה. ופנטזיות, לא כל הפנטזיות דינן להתממש. זה משהו שחשוב רגע... אולי אפילו הרוב, כן. זה מה שהופך פנטזיה לפנטזיה. בדיוק, אז דבר יכול להיות אבל מדליק רגע לדבר על הדברים האלה. אנחנו לפעמים כן מנסים להגשים אחד לשני את הפנטזיות, לא את כולן זה מתאפשר, אבל אנחנו כן מנסים. כי אני חושב שזה מוסיף משהו, זה שובר את הדפוסים הרגילים שלנו, זה מעורר, אני חושב אחד הדברים שמאוד מעוררים תשוקה זה הגילוי, זה החידוש, זה הדברים החדשים וכן הלאה. ולכן אפילו אם רק אני שומע מהפנטזיה של בת הזוג, אפילו אם לא, אין שום כוונה לממש את זה, רק לשמוע את זה, זה כבר איזשהו חידוש, כי אני רואה פתאום עוד איזשהו צד בה שלא הכרתי ולא ראיתי קודם. אז אני חושב שזה מאוד מאוד, יכול להיות מאוד מעורר ומאוד מחבר. אני חושב, אם לוקחים את זה למקום הזה, יש אנשים שיקחו את זה למקום של פנטזיה, עצם הפנטזיה היא כבר נתפסת להם כבגידה, וזה כאילו, זה משהו אחר. זה מקום אחר, אבל אתה אומר ואתה צודק, זה פתיחות אינטימית, אבל אם אני יושב וחושב שאני, הפנטזיה שלי היא להיות מושפל בצד של מיניות, נניח, מיניות סאדו מאזו כזה, אני מפחד שהתדמית שלי בכלל תיפגע שם. נכון. וזה יכול לפגוע במהות של הקשר בינינו. לכן יש פנטזיה. אז אני שואל, מה הקו אדום, איך אתם רואים את זה? זאת שאלה ממש טובה בעיניי, כי מאחורי הפנטזיה יש שם איזו כמיהה למשהו, וזה מה שמעניין להבין, הכמיהה למה היא. למשל, אם מה שמגניב אותי זה כזה שליטה, סאדו מאזו, אז מה שמושך אותי באמת, מושך אותי היכולת להרפות רגע ולא להיות בשליטה אולי, שמישהו אחר יענה לי, או ההפך, מושך אותי שפעם אחת בחיים אני אוכל להגיד מה צריך לעשות פה, ואף אחד לא יערער על זה. או כן, או מושך אותי להשתמש בכוח, אוקיי? זה משהו שאין לנו לגיטימציה עליו ביום, אבל כאילו יש שם משהו בדבר הזה שכן, להרבה מאיתנו יש רצון, יש לנו אנרגיה, ויש תוקפנות בגוף, והיא לא מתועלת לשום מקום חיובי. והנה שם בפנטזיה, אז פתאום אני מחזיק את הדבר הזה. ואני חושבת שאנחנו הרבה פעמים, בן זוג שלנו אומר פנטזיה, אז מה שאני שומעת שם זה סכנה, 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 איום, ואז אני לא בטוחה להקשיב לפנטזיה. או שאני לא מספיק. או שאני לא מספיק, אני לא בסדר, כן? ומה אם אני אקשיב רגע לפנטזיה בסקרנות, ואני אגיד, מעניין מה באמת הוא מבקש שם מתחת, מעניין מה הצורך שם שבאמת היה רוצה לענות, לא בטוח שאני יכולה לתת לו את זה, אבל מעניין לי להכיר עוד חלק בו שהוא היה רוצה להתממש בעולם, כאילו רק במקום הזה. ואנחנו לא פתוחים הרבה פעמים להגיע בכלל לדבר הזה, ואני אגיד שבהקשר של הפנטזיות שיש לנו איזה זוג חברים שפעם, לא משנה, העליתי איזה סרטון מקבוצה שלי על סיפורים אירוטיים, והוא לקח את זה וישב עם הצ'אט ובנה סיפור אירוטי מטורף עליו ועל אשתו. שם הגיבורים של הסיפור. שם הגיבורים של הסיפור. והוא אמר רק לכתוב את הסיפור ולהקריא לה את הסיפור ולהיות עם זה ביד. הוא אומר, אתם מבינים, שבועות אנחנו עפנו שם על ניצוצות רק מהדבר הזה. לא משנה שאחרי זה הם גם הלכו ומימשו את זה אחרי כמה שבועות, אבל לא הצורך אפילו במימוש, רק כאילו זה רגע לשחק במחשבה, ואני חושבת שמה שאפשר לזה, זה שלא היה שם פחד, זה היה את האפשרות להגיד, יאללה, בואי נעוף עם הרעיונות המגניבים האלה. אנחנו לא חייבים לממש את זה, רק אפשר כאילו לשחק עם הדמיון, זה כבר מדליק. אני אגיד שבעצם בבסיס של זה צריך להיות מצע מאוד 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 בריא של ביטחון. זאת אומרת, זה בכלל אינטימיות, כן, אבל זה כאילו לשאלה שלך, זאת אומרת, אם אני פותח איזה מין משהו כזה, ואני מרגיש בטוח לעשות את זה מול בת הזוג שלי, אז זה לא יתפס לי כמשהו מאוד מאיים, כי אני סומך עליה. אני סומך עליה שזה לא ישמש כנגדי, אני סומך על המקום שלי בחיים שלי,
מהמקום שלי מולה בחיים וכן הלאה. אז הביטחון הזה הוא מאוד מאוד חשוב כדי שעליו באמת תוכל להיווצר הפתיחות הזאת. כן, וכן, רק שנזכור שלא צריך להעלות את זה אחר כך לכל הקבוצה, זה סיפור. אבל אז ייתן רעיונות, השראה, אתה יודע. אוקיי, אוקיי. אז מקודם דיברנו ככה על פתיח ואיזה התחלות לעשות בשביל התקשורת האלה. איזה עוד עוגנים יש בשביל לנהל את התקשורת המינית הזאת בצורה נכונה, טובה, מיטיבה? אני אגיד שהתקשורת המינית היא לא מתחילה במיטה. שזה גם איזושהי טעות שאנחנו, יש זוגות שחושבים שאנחנו כל היום יכולים, כל אחד להיות בעולם שלו, לעסוק במשימות שלו, ואז יגיע הערב, ניכנס למיטה, ופתאום רגע בשנייה אחת נתחבר, וכאילו יקרה הקסם, וזה, אצל נשים זה לרוב לא עובד ככה, אצל גברים גם הרבה פעמים זה לא עובד כך. הדבר הראשון זה המעברים, כאילו האנרגיה של מיניות היא מבקשת ביטחון, היא מבקשת הרפאיה, מבקשת שהגוף יהיה במנוחה רגע, ולפעמים אנחנו מגיעים לזה כזה, מכל היום בטירוף, ולא עושים שום דבר רגע לאזן את האנרגיות, את הכוח, את החיבור, כאילו, ואז כן, יש איזשהו צורך לעצור רגע, ולהתחבר רגע, ולהרגיע את הגוף, הגוף בסטרס, הוא לא יכול להיות פתוח למיניות, הוא פשוט לא יכול, להרגיע את הגוף, ולנשום, ואם צריך להסתכל בעיניים ולשאול, מה שלומך? זאת שאלה כזאת בסיסית, מה שלומך? איך היה היום שלך? כאילו, איך היה לך? תסתדרת עם הילדים היום? אני יודע שלא הייתי פה היום. כאילו, רגע של נראות אחד לשני, ושל תחושה של ביחד ואכפתיות. ואז לשם באמת יש הרבה אפשרות לחיבור, אז כאילו, אני חושבת שהדבר הראשון שלי להגיד זה שמיניות מתחילה עוד הרבה קודם, בזה שחשבתי בכלל על בן זוג שלי או בת זוג שלי. זה יכול להיות בכלל בהסתמסות עוד בבוקר, כן? של וואי, מה אני אעשה לך שאני אגיע בערב, כאילו לא שאני אגיע למיטה בערב, כל מיני דברים כאלה. זאת אומרת, הטיזינג הזה, ובלעורר את האנרגיה הזאת עוד לפני שאנחנו בכלל נפגשים בין הסדינים. ונגיד שככל שחקרנו את העולמות האלה של אינטימיות, אז ראינו שככל שהאינטימיות הרגשית, עוד לפני המינית, ככל שהאינטימיות הרגשית מעמיקה, אז גם המיניות מגיעה לשיאים חדשים, וזה משהו שהוא מאוד חשוב, כי הרבה פעמים אנשים, אנחנו רואים את זה גם כשאנשים מגיעים לסדנאות, אז הם מחפשים תנו לנו את הטכניקה, או בוא נלמד איזה תנוחה חדשה, וזה לא בזה, זה לא בטכניקות או בתנוחות, זה ביכולת באמת להגיע לעוד איזשהו רובד עמוק של אינטימיות, ועוד איזשהו רובד רגשי עמוק, ועוד רובד של חיבור, וזה מאוד יעצים את המיניות אחר כך. כשזה יהיה, אז אני אוכל בקלות להגיד, בוא נעצור רגע, או משהו כואב לי, או קצת עייפה. כשיהיה לנו את החיבור, כשאני ארגיש הרבה יותר בנוח, לתקשר את מה שקורה שם, ואז יש באמת פוטנציאל כאילו להקשבה עמוקה ולחיבור עמוק. היינו בפגיעות, כי היינו בקבלה, כי היינו בחמלה, כי היינו בהכלה, אז עכשיו זה בהיבט המיני. יש לזה בהקשבה שפתאום עלתה בי, מעניין אותי איך תראו את זה. נכון, יש אנרגיה גברית ואנרגיה נגבית. מי אתם חושבים צריך ליזום את השיח המיני? האנרגיה הנגבית או... אני לא אומר גבר או אישה, אני אומר האנרגיה הנגבית או האנרגיה הזכרית. שאלה מעניינת. מי צריך? אני חושבת שאין צריך. כאילו באופן כללי אין צריך לא בחיים ולא במיניות. על מי יש את הסטיגמה שהוא ייזום את המיניות? זה עם האנרגיה הזכרית. האם זה חייב להיות ככה? ממש לא חייב להיות ככה. נכון, אבל בוא נחשוב על זה שהאנרגיה הנגבית הרבה יותר קל לה לדבר ולהנכיח דברים שגברים הם דפוק, מותר לי להגיד, אני בא מתוך... ונשים יש להם יותר את היכולת גנרי, ואנחנו לא מדברים כמובן על זוג מסוים אלא באופן כללי, אבל לנשים יש את היכולת לדבר הרבה יותר קל וחופשי מאשר לגבר, ואולי זה זריקת עידוד לאנשים, בואו תתעוררו ותיקחו אחריות על ניהול התקשורת המינית הזאת. שאלה מעניינת ואפשר לשאת את הדגל. אני אגיד שגם גברים בעיניי, יש להם יכולת לתקשר, הם מתקשרים יותר דרך הגוף. נכון. גברים כשגבר רוצה קרבה, הרבה פעמים ירצה מגע. שוב, אנחנו עושים פה הכללות מאוד גסות, כן? אבל הרבה פעמים גבר הוא ירצה, כשהוא יהיה קשה לו, כשהוא ירגיש שהוא צריך איזשהו מקום חם, הוא יגיע למגע.
מה יקרה עם האישה? הוא יבוא אליה למגע כדי לקבל קרבה, ואז היא תגיד לעצמה, הנה, עוד פעם הוא רוצה סקס, זה רק סקס, רק על סקס הוא חושב. אבל האמת היא שזה לא בהכרח נכון, האמת היא שיכול להיות שמה שהוא רוצה זה קרבה. פשוט הוא לא יודע כמו האישה להגיד את זה בצורה כל כך יפה, בוא תהיה איתי רגע ממי, בוא תחבק אותי, אני צריכה לשים עליך את הראש, הוא לא יודע להגיד את זה, אז הוא בא, הוא מתחיל ללטף אותה, לעשות לה טיזינג, והיא ישר מתכדררת, והנה הסיפור הפלונטר של כל כך הרבה זוגות, כאילו, ומה אם היינו מבינות שכשהוא בא אליי ומתחיל לגעת בי, הוא בעצם אומר, ממי, אני ממש צריך אותך עכשיו, וכאילו רגע לתת לו את המקום הזה, ונכון, כאילו כולנו היינו צריכים ללמוד לתקשר אולי יותר טוב, גם נשים, גם גברים. בעניין היוזמה אני מרגישה שאני יכולה להגיד מהמקום שלנו, שאיכשהו ערן הוא יותר יוזם, ועדיין הוא ממש רוצה שגם אני יותר אזום. ואני ממש מבינה אותו, ומסכימה איתו, ולפעמים אני יוזמת, לא מספיק. אוקיי. אוטוטו אנחנו... רגע, שאלה קריטית. רגע, עוד לא סיימתי, אבל... קריטית. טוב. קשרות? אם זה קריטי, אני הולך אחורה. לא. או אמירת לא רוצה. לא רוצה. יש לנו הרבה נשים שבאות לקליניקה ומתלוננות על גבר שלא רוצה. אז האמירה הזו היא קריטית, היא ממש נשארת באוויר אחר כך, היא מולידה את עולם התחייה, ואיך אתם מתמודדים עם זה, מה אתם מציעים לזוגות שמקשיבים לנו ורוצים לקבל הרבה טיפים? התחיל אולי שקודם כל זה ממש חשוב לדעת להגיד לא, ממש. דיברנו על ביטחון וכולי, אז זה אחד הדברים שאם אני לא מסוגל, אם לא מרגיש בטוח להגיד גם לא, אז יש פה בהחלט בעיה. אני חושב שבעיניי רק להגיד לא ולהשאיר את זה בזה, זה מאוד בעייתי. כי זה ייצור באמת את חוויית הדחייה, וזה ייצור את הריחוק, וזה ייצור משבר. כנראה, בטח זה גם תופעה שחוזרת על עצמה לאורך זמן. אבל אם זה יהיה לא, ואחריו יגיע איזשהו הסבר, או בעיקר יתחיל איזשהו דיאלוג, אז זה כבר פתח לשינוי, וזה פתח כבר לקרבה. אני חושב שאחת הבעיות זה שנאמר הלא בצורה כזו או אחרת, וזה נשאר בזה, ולא מדברים על זה, ולא נוגעים בזה, ולא פותחים את זה, ולא מנסים להבין למה ואיך, ואז לא יהיה שום דבר כנראה ששונה, כדי שיוביל לפעם הבאה שיהיה לו, מעבר ליותר מרמור ותחושת דחייה. אז זה ממש חייב לבוא בעיניי עם איזשהו, עם שיחה שמגיעה אחרי זה. אני אוהבת את הלא אבל. לא, אבל אי אפשר עכשיו מיניות מלאה, אבל בואו קצת נתלטף, כזה זה, בקטנה, נתנשק וזה, אוקיי, לא היום, אבל בואו נקבע למחר. לא, כאילו, זה תמיד פותח איזושהי, זה מוציא את הדחייה מהסיפור, זה מראה שאני רואה את הצורך, אני רוצה לתת אותו, אבל אני גם עדיין יודעת מה חשוב לי ושומרת על עצמי בתוך הדבר הזה. וואו, תגידו, יש לנו איזה תרגיל קטן שאתם יכולים להביא למי ששומע אותנו כרגע? אז עכשיו, אחד הדברים שככה, אני חושב שגם, זה שוב, זה התחיל מהקשר שלנו, כן? אחד הדברים שיצא, זה באמת המשחק הקלפים שיצרנו, נראה ככה. ובעצם המשחק הזה, תספר? רעיון שלך תכלס. רעיון שלי. המשחק הזה נולד מתוך באמת רצון שלי לחפור, ולשאול שאלות עמוקות, וזה התחיל מפתקים שכתבתי על נייר ושיחקנו איתם, והפך להיות לאוסף של שאלות, ואני חושבת שמה שנחמד במשחק הזה זה שכשאני כתבתי את השאלות אמרתי לעצמי, את לא חושבת על התשובה, את לא חושבת כי אם את תחשבי על זה, את לא תשאלי את השאלה, את תכתבי ולא תחשבי רק שתגיעו למשחק, ובאמת יש פה שאלות שביום יום אנחנו לא נעצור לשאול אותן, שהן יכולות להיות משמעותיות, למשל מה, אתה אומר את זה הפוך? לא, נכון, יש חיכה. אוקיי. איזה סוג מגע הכי נעים לי למשל, אוקיי? אז הנה שאלה שיכולה לפתוח שיחה על איך הייתי רוצה שתיגע ומה מעניין אותי, לא במקום של אתה לא עושה טוב, אלא במקום של בוא נבדוק מה יותר טוב, או הלוואי שהיית כשאנחנו נכנסים למיטה. זה כמו כזה, רגע, בוא נדבר על איך זה מתחיל האירוע הזה. יש לנו את הרגיל, אבל האמת בראש יש לי איזה רצון שזה ייראה ככה וככה, בוא נבדוק אם אפשר לעשות גם את זה. נגיד שבעצם ברגע שזה מופיע בצורה של משחק של קלף, זה בעצם קצת מוציא את העוקץ מהמתח שיש סביב הנושאים האלה.
כי זה לא אני שאלתי, למשל, הנה שאלה שהרבה זוגות נמנעים ממנה. כמה פעמים אידיאלית הייתי רוצה שיהיה בינינו מיניות בשבוע? נכון? אז כאילו, אם אני אביא את השאלה הזאת עכשיו ככה, אז כאילו זה לא תמיד יש לי את האומץ לעשות את זה, אבל זה לא אני שאלתי, זה הקלף. אז פתאום זה נותן לגיטימציה לדבר על נושא מורכב, אבל זה מביא אותו באיזושהי צורה משחקית, ומהמקום הזה פתאום יכול להיווצר באמת שיח על נושאים מאוד שקשה לנו לפתוח לבד. אחלה, מגניב. מעולה. גם עוד איזה רעיון אחד, אם יש לנו שנייה. איזה? אמרנו שהמעבר הזה הוא לפעמים קשה, מהריצה של היום, ופתאום למיניות, ומה שאנחנו אוהבים לדבר עליו זה על טקס, לייצר איזשהו טקס, כמו טקס מעבר כזה. אז הטקס הזה יכול להיות זה שאנחנו נפגשים ואיזה 2 דקות רק בחיבוק או בנשיקה, וטקס יכול להיות מקלחת משותפת, ויכול להיות מוזיקה שאנחנו שמים בסלון או שותים יין, ויכול להיות אפילו טקס של איך אנחנו מורידים את הבגדים, ומה כל אחד מוריד ומה הוא מחליט להשאיר, כאילו אפילו להגיד את זה בקול. מה אני רוצה? אני רוצה להסיר את זה שרבנו על הכלים היום בבוקר, אני עדיין מחזיקה את זה, ולא בא לי שזה ייכנס איתנו למיטה. ואני רוצה להסיר את כל הצרות שהיו לי בעבודה היום, ואת הבוס המעצבן שלי, ומה אני לא רוצה שייכנס איתנו למיטה, וזה כמו רגע, אנחנו רגע מייצרים לנו בועה חדשה, שיש בה משהו חדש, שהוא לא היה איתנו כל היום. אז נראה לי שאלה ככה 2 דברים שחשבנו שאפשר להביא לפה. צריכים לעשות בבית פינה שברור שמשהו קורה בה, אני הזמנתי לשיחה. יכול להיות קריות, זה יכול להיות 2 כוסות יין, משהו שזו הפינה. אפילו הילדים יודעים שאמא ואבא עכשיו ככה רוצים לדבר רגע, לא רק במיטה. גם רעיון טוב. לקראת סיום, משפט אחד, מה הייתם רוצים שמי שמאזין לנו ייקח לחיים שלו החל מעכשיו? מחר. מעכשיו, כן. לי יש את שלי, את רוצה? אני חושב כאילו אולי מסר שמבחינתי חשוב להביא אותו רגע, זה שמיניות היא משהו, אחד, זו אנרגיית חיים מאוד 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 חזקה ומשמעותית, ושתיים, שיש בה המון מקום להתפתחות. וכאילו, ואולי שאנשים שומעים את זה שהם קצת באיזושהי תפיסה של מה שהיה הוא שיהיה, או שתמיד היינו ככה וזה לא ישתנה, או שזו המיניות שיש לי ואני לא אתפשט, וזה כנראה עם זה אני צריך להשלים, אז אני רוצה להגיד לא. אני רוצה להגיד שיש אפשרויות, ויש מספיק הרצאות וסדנאות ופודקאסטים ותכנים ודברים וטיפולים ודברים שאפשר לעשות כדי להתפתח בעולמות האלה. אני יודע, מתוך המסע האישי שלי, אני יודע כמה זה משמעותי וכמה זה שינה לי את החיים, ואני ממש ככה ברצון שאנשים ישמעו את זה ולא יוותרו על המיניות שלהם. אחלה, זה עולה. ורד? ואני אוסיף למה שערן אמר, ואני אגיד שזה לא משהו שנופל עליך מהשמיים. זה כמו כל דבר שהוא חשוב בחיים שלנו. מיניות זה דבר שצריך להשקיע בו ולעבוד בו וללמוד אותו. כמו בריאות, כמו ספורט, כמו השכלה גבוהה. כאילו, לא יודעת, משהו שמעניין אותי ללמוד. כן, זה משהו שצריך לשים עליו את תשומת הלב, וצריך לעבור דרך מקומות שהם כואבים ומורכבים, והרבה פעמים יש כאלה. אבל כשמסכימים לעבור דרך זה, אז באמת יש שם עולם שלם שהוא גם של חיבור וגם של שימוש באנרגיה שקיבלנו במתנה והיא נמצאת בגוף שלנו ואפשר לעשות איתה פלאים. אז ככה, לא לוותר מהר, כאילו באמת לא לוותר. עם עמותה, אולי לא לוותר. תודה רבה לכם. אני רוצה להגיד לכם שאני חשתי באנרגיה מופלאה ביניכם, ויש איזה זרימה וכבוד ואנרגיה מינית שזורמת כאן בתוך שניכם, ואני מניח שאנשים קולטים את זה. נכון. תודה רבה. תודה רבה. יש לנו חודשיים הקרובים, אז יש גם סדנה שלי של נשים למיניות, וגם סדנת גברים של סדנת זוגות. אנשים יעקבו אחריכם. כן, ונשמח שיעקבו. מעולה. חברים. תודה רבה. תודה רבה. תודה. ביי, להתראות.